בשעה זו, למעלה מ-100 מוסדות תרבות פותחים במחאה משותפת. על אף ההצהרה של שרת התרבות מהבוקר, עדיין אין מתווה שיאפשר פתיחת המוסדות. זו מדורת השבט שלנו, ולא ניתן לה לדעוך. יוסי וקסמן. כשאומנית אחת מציגה במוזיאון, עומדים מאחורי האוצרת, העוזרת לאוצרת, המעצבת, היחצנית, אנשי ההפקה והתחזוקה במקנה התערוכה. ומאחוריהם צוות הדיילות, הקופאית וכמובן המבריחות והמתווכות בין היצירה שלפעמים היא לא ברורה למפיקי האירועים ולבסוף הקהל. 150 אלף איש מאחוריהם המשפחות שהם מפרנסים. מאות אלפי אזרחים, מאות אלפי נפשות שנותרו היום בלי אופק. כל אלה מאחורי אומנית אחת ולפניה אתם. מיליוני מבקרים בשנה שממלאים יום יום את אולמות התצוגה בכל רחבי הארץ, עבורכם ועבורנו, התרבות היא אופק, אוויר וחמצן. כשהיינו כולנו סגורים בבתים, כל אחד מאיתנו הלך אל השירים, אל הספרים, ספר בסרט, בסדרה. אנחנו לא צריכים תרבות, אנחנו צריכים תרבות. לאורך ההיסטוריה, גם בימים הכי קשים, התרבות לא גבעה, להפך. היא תמיד כאן כדי להציב לנו מראה, לחזק את רוחנו ולהעניק לנו איזושהי תקווה. התרבות נוצרת על ידי אנשים, ובשביל אנשים, מתוכנו ולמעננו. התרבות היא לא מותרות. תשאלו את הסיני החכם, שנותרו לו שתי מטבעות אורז. קנה עם האחד אורז כדי לחיות, ועם האחר פרח, כדי שיהיה לו בשביל מה. כעת, כשהמשק חוזר לפעילות, אנחנו אנשי התרבות משותקים. אנחנו לא יודעים איך נחזור לעבוד ומתי. המדינה חוזרת עד לשגרה ואנחנו עומדים מול שוקת שבורה. הצהרות ריקות ומתווים מעופלים שאינם מאפשרים את חזרתנו למעגל העבודה. זו אינה חשיכה זמנית של מסך האולם, אלא חשיכה של התרבות של המדינה. חשיכה של התרבות של כולנו. למען כולנו אסור להשאיר את המוזיאון הזה. לחם, עבודה.